היי, שמי גלית פרנקו, נעים מאוד, ואחותי היקרה, הדס פירוז. אנחנו מנחות ביחד סדנאות העצמה לנשים וקורסי תטא הילינג, והרבה פונים אלינו ושואלים אותנו מה זה הקורס הזה, מה זה השיטה הקסומה הזאת. רואים בפייסבוק, רואים בדף העסקי שלנו את כל התגובות של משתתפי הקורס, ורואים שהם מגשימים ונהנים וחיים מתוך אושר, מתוך שמחה, מתוך אהבה, הכל בקלות ופשטות. אז האם זה אפשרי? כן, זה אפשרי. בקורס תטא הילינג קודם כל זה קורס שבנוי מ3 ימים. 3 ימים מאוד מרגשים, 3 ימים עוצמתיים שעוברים תהליך מאוד משמעותי. אנחנו לומדים לשחרר את העבר, להודות לעבר, כי בזכות העבר, בזכות כל מה שחווינו, אנחנו מי שאנחנו היום, אנחנו לומדים להתחבר לכאן ועכשיו וליצור עתיד נפלא. עתיד בדיוק כפי שאנחנו רוצים. אנחנו לוקחים את המושכות לידיים שלנו, של החיים בעצם, ולומדים איך לנהל את החיים שלנו. אחד הדברים שאנחנו לומדים בקורס זה ליצור מציאות אחרת באמצעות שינוי תת המודע. תטא זה גל במוח והילינג זה ריפוי. באמצעות גל התטא ניתן לתכנת את תת המודע מחדש. תת המודע שלנו מנווט אותנו להצלחה או לכישלון, לאהבה או להיעדר אהבה, לחוסר או לשפע. וברגע שמתכנתים את תת המודע מחדש ומסחרנים אותו יחד עם המודע, ניתן ליצור מציאות נפלאה ומתוך קלות ופשטות. אני עד לפני 7 שנים, הקושי היה החבר הטוב ביותר שלי. למדתי שמשיגים תוצאות מתוך קושי, למדתי שמשיגים פרנסה מתוך קושי, והתנהלתי בקושי בכמעט כל תחומי החיים. אפשר ליצור מציאות אחרת, אפשר לתכנת את המודע שלנו לקלות, בפשטות, לשנות תבניות במוח. זה קל, ברגע שמתחברים לשיטה הזאת, החיים משתנים, החשיבה משתנה, הדפוסי התנהגות משתנים, ובהתאם לזה המציאות משתנה. ומתחילים לחגוג את החיים. לחגוג את החיים. זכינו להיות בחתונות של אנשים שרצו להגשים זוגיות. זכינו לראות בעיניים אנשים ששילשו את המחירות שלהם בקורסים. אנשים שהגשימו דירה שהייתה כמעט בלתי אפשרית להשגה עבורם. זכו במחיר מאוד מאוד נמוך. אנשים שהחליפו מקצוע. אנשים ששינו את הייעוד שלהם. אנחנו זכינו באמת לראות המון ניסים. אנחנו מקבלות כל יום SMSים ותגובות של אנשים שממשיכים ומגשימים, ובאמת בקורס הזה מקבלים ארגז כלים לחיים טובים. תטא הילינג זה דרך חיים. זה שק שלם של כלים שאנחנו משתמשים בו בחיי היום-יום. מזמינות אתכם באהבה גדולה ליצור מציאות חדשה או לשדרג את המציאות הקיימת בקורס תטא הילינג ב-21 לשני, ימים שלישי, רביעי וחמישי. הקורס משעה 9 עד שעה 5. 3 ימים שבאמת הם לגוף ולנשמה. תשקיעו בעצמכם. גם אתם הכי חשובים. וגם אתם תכתבו לנו אחר כך הודעות אמן. של ניסים ונפלאות שחוויתם בחיים שלכם ושינויים מרשימים ומרחיקי לכת. לגמרי. בקורס אנחנו מתחברים לאלוהות גם, לניצוץ האלוהי שקיים בנו, לאהבה. אני יכולה להגיד לכם שמהקורס יוצאים עם הלב שמח, כל תאוותה בגוף שמח. זו חוויה בלתי רגילה, ובאמת זה פשוט קורס משנה חיים. יש את החיים של לפני הקורס ויש את החיים של אחרי הקורס, והחיים הופכים להיות הרבה יותר טובים. יש לכם אופציה להמשיך להתלונן על המציאות הקיימת, ויש לכם אופציה להגיע ולשנות את החיים. אז אני מציעה לכם לחלום, להתעורר, לקום ולהגשים. אמן. הטלפון שלי הוא 0507-877-183. אני גלית פרנקו. המספר שלך הדס 054-32-868-77. ביי, תודה רבה.